אהלן חברים, אורלי קימה. אנחנו בפרק 5 היום ונדבר על מרווחים בין הבריקים. אורלי, מה קורה? בסדר, ניר, סוף סוף באת לקנות בריקים. לגמרי, אני כבר די נסגרנו על מה שאני רוצה פחות או יותר. נכון. אבל אני הולך להתקין לבד. כאילו, אני לא אקח שם מתקין בשביל קיר קטן. תני לי רגע כמה טיפים איך אני לא הולך להיתקע עם זה, ושזה יצא לי גם ברמה סבבה. טוב, אז לפי מה שהכרתי אותך, הבנתי שיש לך ידיים טובות, אתה הולך להיעזר באבא שלך. ואני רוצה לתת לך כמה טיפים לפני שאתה מתחיל. קודם כל, אני מספק לך את הבריקים, אני אתן לך גם את הדבק התקני שאיתו צריך להדביק את הבריקים. מה שחשוב לי מבחינתי, מבחינת ההתקנה זה, שבעצם אתה מתחיל עם הבריקים מהרצפה. אוקיי, לא מלמעלה. לא מלמעלה, אתה מתחיל את הבריקים מהרצפה. אז אנחנו מתחילים בעצם מהרצפה. אנחנו מתחילים מהרצפה, קירות מתחילים לבנות מלמטה, כאילו, נכון? גם קירות רגילים. אז בעצם אתה מתחיל מהרצפה, ואתה לא צריך פאנל, כי האבן יותר עבה מהפאנל, אז שלא יהיה זה, הבריק מתחיל מהרצפה. מה שלי חשוב, זה בעצם שתעשה את הפוגות של הבריקים, את המרווחים בין הבריקים, שתעשה אותם שווים, ובעצם אתה תחשב את הקיר לפני שאתה מתחיל לעבוד, אתה צריך לעשות איזושהי עבודת חישוב, שבעצם אתה מגיע למעלה לתקרה, שייכנס לך בריק שלם למעלה. הבנתי. בסדר? שהקיר יסתיים למעלה בבריק שלם, ולא שישארו לך 3-4 סנטים למעלה, ואז תצטרך לחתוך את הבריק. מבחינתי, התקנה כזאת לא מתקבלת. אנחנו לא עושים דברים כאלה. אז בעצם מה שאתה עושה צריך להפעיל את הראש, שזה גם הבנתי שיש לך ראש טוב, שאתה יכול לעשות לחשב את הבריקים, ואז אני יודע גם מה גודל הפוגה בעצם. נכון, הגודל של הפוגה בבריקים שאתה בחרת, בעצם צריך להיות 1.5 סנטים. אוקיי. עכשיו, אם אתה מסמן את הקיר ב1.5 סנטים, ואתה מגיע לזה שלא נכנס לך בריק שלם למטה, אתה עושה איזשהו חישוב, אתה יכול לרדת ל-1.4, אתה יכול לעלות ל-1.6. יש לי טולרנס כזה קטן בסוף. בדיוק. יש לך את ה2 מילימטר לעלות ולרדת, כדי שבסוף אתה כן תסתכל את זה. איך אני יוצר אבל את הפוגה בצורה שווה? מה זה, כאילו, איך זה נתפס ככה? אני שמים משהו ביניהם? שמים איזה... לא. מה שעושים בעצם... ברגע שמצאת את העמידה של המרווח שלך, אתה מסמן על הקיר. אתה מסמן פשוט פסים על הקיר, בסדר? ואז כשאתה שם את הבריק, אתה נצמד לסימונים שלך. אני הולך לצייר את זה בעצם, את הקיר. כן, אבל רק קווים לרוחב. של הפוגות. כן, של הפוגות לרוחב. אתה לא צריך את המרווחים. זה רק אם אני עושה את הבריקים, מה שנקרא, מקבילים. לא אם אני רוצה בריקים שהם, מה שנקרא, שתי וערב כזה. אתה לא עושה אותם מקבילים, אתה עושה אותם כמו קיר. אוקיי, כי הפוגה אותו דבר. כן, הפוגה היא מוערכת. אז שנייה, רק כדי שנוכל להבין, אני בעצם סתם נגיד את הראשון, אני בעצם מסמן לעצמי את הקו של הפוגות, נכון? לפני. ואז מתחיל להדביק אחד אחרי השני. אתה יכול כדי להקל, אם נשארת לך שארית, אז אתה יכול להתחיל את הבריק מעל השארית, ואז לשים כוכלה למטה. מה זה כוכלה? תזכירי לי. כוכלה זה הרוגע, זה המילוי בין הבריקים. שזה גם תספקי לי? מה, זה מגיע מוכן? לא, זה לא מגיע מוכן. זה מלט וחול שאתה מערבב ביחד עם מים, ואתה מתקין, יש שיטת התקנה, גם את זה אני אסביר לך. אוקיי. כן, קצת... אבל זה בטח לפרק הבא. קצת אומנותית. אוקיי. כן. אבל מה, כאילו, מורחים את זה בסופו של דבר כמו שמורחים... לא, מכניסים את זה בשקית זילוף, כמו של קצפת. הבנתי. בסדר? עושים חור למטה, כאילו שחור לא גדול מדי, אבל שיתאים למרווחים, ובעצם אתה מכניס את זה בין המרווחים עם השקית, ככה הבריק לא מתלכלך. כן. ואתה שומר על הנראות שלו, נותנים לזה כמה דקות להתייבש, ואז אתה יכול עם האצבע, עם כפפה או משהו כזה. וזה לא מלכלך את הבריק?
לא. בשלב הזה? לא, זה לא מלכלך את הבריק. ברגע שזה טיפה מתייבש... קצת התקשה, זה נהיה גרגירי יותר, ואז אפשר לקלף את זה. בדיוק. ואז ברגע שאתה מעביר, זה פשוט נופל, זה לא נמרח על הבריקים. אז זה בגדול. זהו, בגדול. לא תורה מסיני, נקווה לטוב. תקווה לטוב. כן? זה אמור להיות בעייתי, עשיתי עכשיו תחושה של חוסר ביטחון לרגע. זאת הכוונה שלי, לעשות לך חוסר ביטחון. לא, סתם, אני צוחקת. אבל תשמע, לפעם ראשונה, בוא נראה, תתחיל, נראה את התוצאה. טוב, תגיעי ותבקרי אותי. ברור. פה, ברור. טוב, נתראה בפרק הבא שלכם. ברור.